ביום שאבנר נסע למחניים, ביום שלישי, לא ראיתי אותו. הוא כל הזמן אמר לי שאני מציקה לו, אז לא רציתי יותר מדי להטריד אותו. אז רק הרמתי לו טלפון, שאלתי לו מתי הוא נוסע, אף פעם שידעתי, הייתי צריכה סיבה לצלצל אליו. שאלתי אותו אם הוא צריך משהו, אם הוא רוצה משהו, אף פעם הוא לא רצה שום דבר, אף פעם הוא לא היה צריך שום דבר. אמרתי לו שישמור על עצמו. הוא אמר, בסדר, ולהתראות וזהו. ביום שלישי, היה קשה. אני בשעה 3 הורדתי אותו במנחת במחניים. הייתי במוצב, הייתי אמור להנחית את אחד המסוקים שהיו אמורים להגיע למוצב לבופור. הייתי בשטח והודיעו לנו שהמסוקים לא מגיעים. אני נפרד ממנו באיזה סיבוב על הראש או על הצוואר עד כמה שאני מגיע. ואז מישהו נכנס והודיע לנו שמסוקים התרסקו, אז רצתי ישר לברר. ולא יכולו לתת עוד שמות, לדעת בדיוק, וידעתי שאבנר נמצא על המסוק. ובשעה 9, כמו שהראו, אמרו, היה מבזק. אני הסתכלתי על ערוץ 2, אז אצלי, מה שנקרא, החסרתי פעימה. הייתי בחדר שלי בחברה, בנעורים, יש לי חדר לבד, וכאילו כבר תכננתי ללכת לישון, 9 אמרתי, טוב, נראה טלוויזיה כמוקדם. וראיתי שהייתה תאונה, ואמרו שזה מטוסים שיצאו מלבנון, וידעתי שאבנר רק היום נסע ללבנון. שאלתי את אבא אם זה יכול להיות אבנר, אז הוא אמר לי... באמצע רמת הנגים, לא, הוא אמר לי לא, בגלל שזה... אמרו בהתחלה שזה יוצא מלבנון ולא נכנס ללבנון. לאט לאט התבהרו הדברים, הם אמרו הם שינו את הנוסח, אמרו שזה מסוקים שחזרו מלבנון, שנסעו ללבנון, ואז אני נגמרתי. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן, לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. אני ברגע הראשון לא קיבלתי את הידיעה, כשחברה שלי באה לקרוא לי, שאלתי אותה מה קרה, מה הדבר הנורא שקרה, כי ידעתי שקרה משהו נורא. והייתי בתחושה כל הזמן שקרה משהו, זאת אומרת, לאו דווקא שקרה משהו, כל הזמן שברגע שאבנר היה בלבנון, הייתי בתחושה תמידית שמשהו יכול לקרות. ולכן כשהיא קראה לי, אני לא יודעת, כאילו לא חיכיתי, אבל שאלתי מה קרה, אז היא אמרה שלא ביקש שאני אבוא הביתה, כי 2 מסוקים התרסקו, 2 מסוקים שהיו בדרך לבנון, ואז ידעתי, פשוט ידעתי. לפי מה שאני יודעת, היה אמור לטוס ביום שני גם. זהו, הגענו לבסיס, התקשרתי הביתה. לא, במשך הזמן התקשרתי עוד כמה פעמים, אחרי זה כבר לקחתי. בסך הכל, לא... רגע שהתקשרתי הביתה, אמרו לי שהוא טס בצהריים, באותו יום. אפשר להגיד שדי ידעתי כבר. לקחתי אופניים במישהי וטסתי איתם ישר. לא נראה לי שחשבתי על משהו. רק להגיע הביתה. למען האמת, זה די הוקרן החוצה, כי התחילו להתקבץ חבר'ה בחדר. בלי שאף אחד ידע שום דבר. מישהו ראה שהבאתי אותה מההצגה, ומישהו שמע שקראתי לבת שלי, וכולם, כל המשק גם ידע, אני יודע, כל החברים ידעו שאבנר נסע היום ואני הבאתי אותו למחניים, ולאט לאט התקבצו חבר'ה. לקח זמן כאילו להקל את זה. בסוף כולנו ישבנו בחדר אחד. כאילו באו אליי, ישבנו אצלי. שיערנו
חשבנו שזה יהיה, אבל היה איזה תקווה קטנה, אבל כל אחד תפס אותו לבד, בסוף כולנו היינו ביחד. ב-1:20 בלילה, שנכנס המזכיר עם קצין העיר, מבחינתי הוא לא היה צריך להגיד לי כלום. מלאכי ציבורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. אם יש לי איזושהי נחמה בכך שאבנר מוצא היום את מקומו בין מלאכי השכינה, היא שאימא שלי, שהיא סבתא שלו, זיכרונה לברכה, ואבא שלי, שהוא סבא שלו, זיכרונו לברכה, ואחותי דרורה, שהיא הדודה שלו, זיכרונה לברכה, יקבלו אותו ויעשו לו קבלת פנים של מלאכים, של אנשים חמים, של אנשים טובים, הם ישתו יחד כוס קפה, כמו שנהגנו במשפחת אלתר לעשות תמיד. והוא ישים להם את המוזיקה שלו, את הדיסקים שלו, הוא יעשה להם שמח, ככה בשקט, לא כמוני ברעש, אבל הוא יעשה להם שמח. ולפחות הם יהיו מאושרים שהוא זה שנבחר לייצג את הנכדים. היה לו חיוך נצחי מבויש כזה, ויחד עם זה, יחד עם התמימות הזאת, הוא כל הזמן, לא יכול להגיד שהוא ניצל את זה, כי ניצל יש לזה משמעות רעה, אבל הוא היה תמים, אבל הוא היה איש עשייה, הוא כל הזמן עשה דברים, הוא כל הזמן עשה, הוא היה גם פשוט נשמה טובה. לא בחנתי אותו כתלמיד, ולא כנער שעשועים, ולא כרקדן, ולא כצייר, אלא בחנתי אותו כבן אדם. וכבן אדם הוא היה פשוט מושלם. ותמיד אני אומרת לילדים שלי, אל תהיו כל כך טובים, כי את הכי טובים השם לוקח. ילד טוב, עם נפש טובה, שאהב את החברים שלו, שאהב את המשפחה שלו, שאהב את סבא וסבתא שלו. השקיע את כל נפשו בכל מה שמסביבו. אם זה צבא, ואם זה חברים וידידים, וזה משפחה. תמיד בכל החבורה הזאת יש את האנשים שתמיד שמחים ותמיד מחייכים ותמיד עוזרים לכולם, וכיף לבוא אליהם. והוא היה בן אדם כזה, הוא היה בן אדם שכולם אהבו. כל פעם שאני רואה את החברה שלו, אני נזכרת בו, ואת אלעד, החבר שלו, אז גם אני נזכרת בו. בתמונות שאני חושבת עליו, אז עולות לי תמונות שלו במוח. מה קרה באותו רגע? האם הוא סבל? מה עבר עליו? מה הוא חשב באותו רגע? איפה הוא היה? מה עבר לו בראש? אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע מראש, אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לשלם בכאב. אהוב יקר, אתה רואה את השלכת, וזה הזמן ללכת, הזמן ללכת, הזמן ללכת. הדבר הראשון שאני אמרתי לחברה שלי שעמדנו שם מול הארון, זה שאבנר לא היה רוצה שום מקום להיות בו עכשיו עם הארון יותר מאשר להיות שם ליד הדיסקו שהוא בעצמו בנה והרים ועשה ממנו המקום המרכזי פה בעמק הזה. הדיסקו שאנחנו הקמנו אותו, אני הייתי בי"ב, היו פה עוד כמה חבר'ה צעירים. הוא בדיוק חזר מהשנת שירות שלו, שנמאס לו. אנחנו דיסקו שהקמנו אותו ממש בידיים שלנו, אנחנו היינו עושים גיוסים בשבילו, עבדנו הכל, צבענו. כל הדבר, היסודות שלו, זה בעצם עבודת יד שלנו. למי שרואה את הסרט הזה ולא מכיר אותי, אני הפסיכי שרקות כל פעם. כאילו בהתחלה. תמיד כל המשולים מסתכלים. איך אני אעשה שטויות? הוא היה מצטרף, אתה מבין?
נחמד מישהו מצטרף אליך על השטויות שלך. אצלי החור, כאילו, החור שהוא ישיר מתבטא בדברים הקטנים, לא, אני לא אומר, בן אדם חסר לי, מה שאני חושב עליו, וחשבתי עליו אתמול בלוויה ובכלל, זה הדברים הקטנים האלה, הנקודות שבהם הוא להסתכל ימינה ושמאלה ואני לא אראה אותו. עשיתי את זה עם אבנר, את המסיבת גיוס שלי פה בדיסקו, ומאז לא היה שבוע, וכולם פה יעידו את זה, שבוע שלא הגעתי לדיסקו הזה. אני גם הייתי מגיע ראשון, אמנם אני מקיבוץ אחר, ויש לי פה הרבה חברים, אני מגיע ראשון וסוגר גם אחרון את הדיסקו, מאז. ועכשיו אני לא יודע מה יהיה. עוד לא חשבתי מה יהיה, לא נראה לי שזה ימשיך להיות ככה. הוא היה מאוד רגוע, זה היה מאוד פרוע, יום אחד אמא שלו שמעה את הדבר הזה של אבנר יש חברה, והיא ישר באה אליי, אמרה לי, שמע יריב, אתה חייב להגיד לו שיביא אותה הביתה. אמרתי, ארוך עליי, הוא מביא אותה. ולפני שבוע וחצי הוא הביא אותה הביתה, ופשוט כששמעתי את זה ישר באתי אליו, אמרתי לו, נו אבנר, מה אמא אמרה? נו, מה היא יכולה להגיד? חבל שיצאנו להכיר את אירן יותר טוב ב4 חודשים האלו. חבל שהיא מכירה את כולם בנסיבות האלו, רק היא הכירה אנשים, אבל לא ככה. אבל שבאמת שזה היה, גם שיום ראשון שדיברנו עליה, זה היה 4 חודשים שהוא ממש, כאילו, הוא היה בן אדם מאושר, הוא היה בן אדם שמח, היו פה חברים טובים, היה לו מישהו שהוא אהב, הוא חיכה כל פעם להגיע הביתה לראות אותה. חשבתי לו שאני מצטערת הבטחתי לו ביום ראשון, היה איזה משהו ובכיתי וזה, והוא אמר שאני הבטיח לו שאני לא אבכה יותר. אז חשבתי לו שאני מצטערת שהפרתי את הבטחה ושאני מתגעגעת אליו ושאני מצטערת שלא הספקנו לעשות את כל הדברים שרצינו לעשות תמיד. ואמרנו תמיד מחר, פעם הבאה שאני אצא. אז אף פעם לא יצא לנו ממש לצאת מהחדר כל כך. תמיד אמרנו שרצינו ללכת נגיד לסרט וזה, ותמיד לשנינו לא היה כוח או לטיול או משהו, אף פעם לא יצא לנו לעשות את זה. הוא אמר שהוא למד אותי לנהוג גם, ותמיד אמרנו פעם הבאה ולא יצא. ואמרתי שאני מצטערת גם שהחזקתי אותו 8 חודשים עד שהייתי חברה שלו. וג'סתי לו ועשיתי אותו אומלל מזה. וזהו, שאני אוהבת אותו. ואני לא אשכח אותו. כשהיינו ילדים, כיתה ד' די ו', כבר לא זוכר, היינו באתלטיקה, אני ואבנר ואופר. ויום אחד הייתה את תחרות בכפר תבור נדמה לי, ואני הייתי חולה ולא נסעתי, ואבנר ואופר נסעו. וכשהם חזרו, אז אבנר סיפר שהוא הגיע שני,
ואמרתי, מה, איך הוא הגיע שני? זו הייתה תחרות די גדולה ותחרות די חשובה. אז מה שהתברר בסוף, שפשוט באמצע השדה הוא פשוט חטא. ואף אחד לא שם לב, והגיע שני. אנו חותמת של הרופא, התגלגלה לידיים שלנו. ואנו גם פתקים, ופתקים להזמין תור. אז הוא בא ליום אחד לכיתה בבית ספר, תשמע, יש לי מבחן, לא יודע כלום. אני חייב שתעזור לי. אני אומר לו, איך אני אעזור לך? גם אני יודע כלום. הוא אומר, לא, אל תעזור לי ללמוד, תן לי תור. אני מתחיל מעלות לו, שם לו חותמת וכותב לו תאריך. אבל הוא התבלבל בתאריך, הוא נתן לי, במקום השבוע אחרי, שבוע לפני. למחרת יש לי בירור שם, אצל המנהל, אפילו לא זוכר איך קוראים לו. אבנר אמר לי שהייתי איתו במרפאה. והתקשרנו ואין רופא כזה בכלל בקיבוץ, כי התחלף הרופא, ולא לקחנו חותמת אחרת. הצחקנו פעם כדורסל. היה לנו איזה משחק באפיקים, היינו בקצ"ל. מי שירד ולא יודע, אפיקים זה 2 קילומטר מפה. נסענו, תמיד נוסעים למשחק בחוץ, לוקחים 2 סטים של גופיות. ואבנר ועמית כנראה היו בעד עבודה יסודית, אז נסיעה של 2 קילומטר, אחד הגיע על הגופיות הצהובות, אחד על הגופיות האדומות. לשחק לא כל כך יכלנו. אנחנו תמיד היינו אוהדים קבוצות יריבות. אני יודע. היה קצת ויכוחים, לפעמים קצת מכות אפילו. אני עדיתי את הלייקרס. היינו הולכים מכות לכיף סתם. מצביעים אחד את השני. גם מי היה באמת מנצח באותן מלחמות שלכם? בדרך כלל הוא. אף פעם לא נתן לך שנצח אותו? לא. אתה אוהד את שיקגו בולס? וגם הוא. וגם הוא? אז בעצם לא הייתה לכם הרבה, זאת אומרת, הם לא הפסידו הרבה שיקגו. לא, הוא אמר את זה סתם בשביל לעצבן אותו, לא בשביל... אני יודעת שהם ניצחו, הוא ידע שהם הפסידו. הוא היה מצלצל, שאבנר היה מצלצל, קודם כל אסף היה חוטף את הטלפון ואומר לו, תשמע, אלה הפסידו ואלה הפסידו. מה הוא היה אומר? איך הוא היה מגיב לזה שהיית אומר לו ששיקגו הפסידו, למשל? מה אני אעשה? כמה שזה אירוני, אתמול בלילה המשחק, והלייקרס ניצחו את שיקגו. בדרך כלל הייתי צוחק עליו, עכשיו אין כל כך מי לצחוק. הייתה פה מסיבה לצוות שלו, אני לא בקיא בדיוק בשמות של החבר'ה, לפחות הקצין אייזן היה במסיבה, ועוד כל הצוות שחלק גדול ממנו נהרג. ובדרך חזרה הייתה תאונת דרכים, ועוד אחד בחור מגעתו נהרג באזור כרמיאל. ברגע שנודע לו את זה, אני זוכר שבאנו אליו לחדר, לא באנו אליו, החדר היה נעול מבפנים. ב10 בערך ניסינו לדפוק אליו, ברגע שידענו את זה, לדפוק לו בדלת ולנסות לעודד אותו, הוא הסתגר לבד. שחבר שלו מהצוות נהרג בתאונת דרכים, וחודש לפני זה ידיד שלי נהרג בכפר חיטים. אז החלטתי שאני רוצה לדבר איתו. אז הלכתי ונורא בכיתי לו וזה שהוא בכלל לא יודע כמה אני דרגת לו וזה. וזהו, וכאילו, ואמרתי לו שזה לא בסדר, שהוא יוצא פעם 3 שבועות ואנחנו בקושי רואים אחד את השני. אבל קבענו שמאז שזה יהיה אחרת. מאוד אהב שירים ישראלים, מאוד מאוד. אני חושבת שלא היה דיסק שיצא אבנר לא קנה אותו. הוא לא סתם קנה אותו, היה שומע כל הזמן מוזיקה ישראלית, כל הזמן. ואבנר, אם מישהו רצה לשמוע משהו חדש או משהו טוב שנכתב בזמר העברי, ידעו שיש את זה לאבנר. אני ראיתי השבוע בן דוד אחר מאחותי, שהלך עם זה מתקן דיסקים, ואני אמרתי לו, מאיפה זה? אז הוא אומר, זה כבר קטן עליו, על אבנר. אני לא בדיוק איך קוראים לשיר הזה, אבל זה שיר של להקת חינוך מיוחד שרה. מי שקוראים לזה חורף 73, משהו כזה, הבטחתם יונה. זה הפזמון, זה תחילת הפזמון. זה שיר שהוא אומר המון לגביו ולגבינו. יש משמעות מאוד גדולה על השיר הזה. זה קצת אירוני, אבל הוא השמיע לי אותו הרבה פעמים, הוא אהב את השיר הזה. הבטחתם יונה, הלב של ילדים של חורף, שנת 73
חיבקתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם גברים עייפים שהודו למזלם הטוב. הייתן נשים צעירות מודאגות ורציתן כל כך לאהוב, וכשהריתם אותנו באהבה בחורף 73 רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה המלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ פצועה ועצובה. היבטתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא נחמה. כשנולדנו ברכו הזקנים בעיניים דומעות. אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא. ופניכם בתצלום הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב. כשהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. עשה שלום, הוא אמר, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אנחנו הילדים של חורף שנת 73. גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק, קסדה על הראש. גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות. ולכן לא נלחץ, ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם הבטחות צריך לקיים. אם דרוש לכם כוח ניתן, לא נחסוך, רק רצינו ללחוש. אנחנו הילדים של החורף ההוא, שנת 73. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה.